אחלה שלום, הנה טריד נוסף מבית היוצר של רזיאל, באמת משהו מדהים, חבל על הזמן. תראו את כל העלייה הזאת, ביחס לירידה הזאת, הגיע בדיוק לאותה נקודה קסומה, והוציאה לנו מהלך אדיר לדרך בצורה מאוד מדויקת, כמעט אפס פיפ סטופלוס, ממש פיפסים בודדים, והוא גם מגדיר לכם את יעד הרווח, רמה שמוציאה מהלכים אדירים שגם חווינו אותה גם כאן, חווינו אותה גם כאן, צריך לדעת איך לעבוד עם הרמה הזאת, וחווינו אותה גם כאן, וחווינו אותה כאמור גם כאן בארבע שעות לקראת מהלך הירידות הזה. רמה מדהימה, שהיא קשורה לתורת הגלים, קשורה למוד עבודה מיידי, סטופלוס מאוד קצר, יעדי רווח מאוד גדולים. אם אתם סוחרים בשוק ההון, בשוק המתח, מדדים, אתם חייבים להכיר את הרמה הזאת. אני אסביר לכם את ההיגיון, מאיפה זה נובע. בלי מתנדים, בלי כלי כוח, בלי תזמונים, בלי אסטרטגיות, בלי רובוטים, פשוט מוד עבודה מיידי. טרידים האחרונים שנכנסנו אליהם, ממש עכשיו, זה היה הטריד הזה. בדיוק, בדיוק על הרמה הזאת, כאשר הוא מגדיר לנו גם מה יעד הרווח. יש טרידים מדהימים שיוצאים מהרמה הזאת, ואני יכול להראות לכם את זה קורה אין ספור פעמים בשוק. אם יודעים איכן לאתר את זה, זה גם דוגמה למקרה הזה, ללונג הזה או לשורט הזה. ממש מדויק חבר'ה לטרידים שנשלחו בזמן אמת עם המלצות כחלק גם מזכירות. זה לא איזה משהו שאני מראה לכם בדיעבד. מוצאים מהלכים חסרי תקדים לדרך ברוב המקרים, סטופלוס מאוד קצר על בסיס תורת הגלים, אבל לא צריך להכיר את תורת הגלים. ואם אתם סוחרים בשוק ההון, בשוק המתח או על מדדים, אתם חייבים את הסדנה הזאת לעצמכם. אתם תקבלו גם ספר מאוד יפה שישלח אליכם בדואר רשום, בנוסף לכיתה וידאו שישלחו לתיבות המייל שלכם. אני אקח אתכם פה לסדנה אישית, אחד על אחד. אני סוחר הרבה שנים בשוק, אני יודע שאתם לא נאיבים, אני ברוך השם, אני לא שרלטן, אני לא בא למכור לכם פה איזה דבר חסר תוכן. אם אתם בשוק הזה, ואתם יודעים כמה זה קשה, אתם חייבים לקחת את הסדנה הזאת. אני רוצה שתבואו ותשמעו מה יש לי לומר, אני אוכיח לכם את האיכות ואת ההיגיון מאחורי מוד עבודה שתהפכו אותו לדרך חיים שלכם. אנחנו חכים לכם פה באלבריה חבר'ה. תירשמו, תגיעו כאן אלינו לדף הזה, שלחו אלינו אימייל או תקראו את המידע על הסדנה, ואנחנו נשמח לראות אתכם איתנו. אחד על אחד, אני אקח אתכם להצלחה על בסיס דרך העבודה הזאת. תודה רבה לכם, אנחנו ממתינים לכם פה באלבריה.